אשאל אותך עכשיו קצת שאלות ואתה תענה, אוקיי? ופשוט תענה כל מה שעולה לך לראש. ותדבר חזק כדי שנשמע, אוקיי? כן. אוקיי. שלום דניאל אמלי. שלום. מה שאתה חושב בראש, מילה ראשונה שעולה עליך. לא, הנה, אני אשאל אותך שאלות. אז דניאלי, איך היה לך בגינה היום? כיף. כיף? מה עשינו? אכלנו ארוחת צהריים במקום אחר. כן, היום שינינו את המקום של הארוחת צהריים. אולי אתה יכול לספר לי קצת מה קורה בגינה עכשיו. ספר לי מה קורה בגינה. בגינה עכשיו אין שם את הגן. אין את הגן? כן. לא, בגינה פה, בחצר, סליחה. תספר לי מה קורה בחצר, תתאר. יש פה מבנה כזה. כן. ועכשיו אני... זהו. לא, תספר לי קצת. ספר לנו מה זה עוגת קוויזיטים. ספר לנו על עוגת הקוויזיטים שלך שאתה אוהב. עוגת קוויזיטים. זה כאילו שאין כזה דבר בעצם קוויזיטים. זהו, אבל ככה קראתי באיזה שלט קטן, וזה בעצם לא ידעתי להגיד ביסקוויט, אז לכן אמרתי קוויזיטים. והחלטנו לקרוא לעוגה הזאת עוגת קוויזיטים. אוי, אתה... משהו, אין דברים כאלה. תגיד אדם הוא נהיה. מה זה עוגת עגבניות? דניאל הוא עוגת עגבניות. עוגת עגבניות! היה מצחיק. תספר להם על היום אחד שנסענו באוטו עם אמא שלך ועם יונתן, ואת מי פגשנו בחלון ברחוב? את מי פגשנו? את אבא. אתה לא זוכר? את אבא. אני אגיד לך בסוף. את אבא. את אמא של אבישי. ומה היא עשתה? מה היא עשתה? אתה לא זוכר? לא. היא הלכה ברחוב, אפילו אמרנו לו שלום כזה, ומהאוטו והיא לא ראתה אפילו. ועשינו את הטרמפ. טרמפ. טרמפ?